להתעורר כל בוקר אל מול ים כחול וחולות זהב בבית החלומות שלכם בראשון לציון, הידועה גם כמושבה הראשונה של העלייה הראשונה, המקום בו החל החזון הציוני לקרום עור וגידים. כאן, לראשונה, נוצר והונף דגל ישראל. כאן נכתב ההמנון הלאומי. בבית העם נגנה התזמורת העברית הראשונה. כאן נבנה היקב הראשון שהפך לשם דבר. וזהו בית הספר העברי הראשון בעולם. 125 שנה חלפו מאז. המושבה גדלה והפכה לעיר הרביעית בגודלה בישראל. מטרופולין מטופח ומשגשג המתאפיין בחיי תרבות עשירים, רמת חיים גבוהה וחופים יפהפיים. עתה מציעות לכם אזורים ואפריקה ישראל, חברות הבנייה המובילות בארץ, להצטרף לשער הים, מתחם מגורים יוקרתי ומודרני המוקם בימים אלה על אחת הקרקעות האחרונות באזור הנושקות לחוף הים התיכון. בנוסף, יהנו התושבים מדרכי גישה נוחות לצירי התנועה הראשיים המחברים את שער הים לתל אביב ולכל גוש דן. לרשות דיירי שער הים עומדות שפע פעילויות ספורט, תרבות ופנאי לכל המשפחה. קאנטרי קלאב משוכלל המצוי מרחק דקות נסיעה מהמתחם. סופרלנד, חי כיף, פעילויות ספורט ימי, טיילת ציורית המתוכננת להגיע עד הרצליה, קניונים רחבי ידיים, היכל תרבות המעלה את מיטב הרפרטואר של התיאטראות המובילים בארץ, מסעדות, מועדונים ועוד. בקרבת הפרויקט בתי ספר, גני ילדים ובמרחק נסיעה קצרה ממוקמת המכללה למנהל. שער הים כולל 8 מגדלים בני 21 קומות, התוחמים פארק ירוק ומטופח וכל הדירות בהם פונות מערבה לכיוון הים. לכל בניין לובי בעל עיצוב ייחודי, המשלב אבן או שיש, עץ וקרמיקה, ובו גלריה, 3 מעליות, אולם לרווחת הדיירים, חנייה ואופציה לרכישת מחסן. רוב החניות בפרויקט מקורות. לבחירתכם מגוון דירות רחבות ידיים בנות 4 ו5 חדרים ופנטהאוזים מרהיבי עין הצופים אל ים כחול ושקיעות זהב. סטנדרט הבנייה בכל הדירות גבוה, כמיטב המסורת של אזורים ואפריקה ישראל, והמפרט הטכני העשיר כולל אינטרקום טלוויזיה במעגל סגור, מטבח יוקרתי עם כיור אקרילי ומשטח אבן קיסר, חלונות בעלי זיגוג דו-שכבתי, חדרי אמבט מפנקים, פיר אשפה, חשמל תלת פאזי, ריצוף גרנית פורצלן או קרמיקה על פי בחירת הדיירים, אופציה לפרקט למינציה ביחידת ההורים ועוד. שער הים, איכות חיים, נוחות ונוף קסום עד קצה האופק. שער הים, בית על הים, בלב הארץ, בעיר הראשונה בישראל.